הברקות של לקוחות Lease4U. יואו, מאיפה הרכב החדש? מכרתי, כליה. באמת? נראה לך, עשיתי ליסינג פרטי ב-Lease4U. לא צריך למכור כליה בשביל לשדרג את הרכב. נכנסים לאתר Lease4U, מתחדשים ברכב בארבעה שלבים פשוטים. בוחרים איזה רכב חדש שרוצים. משלמים רק 7,900 שקלים מקדמה. תשלום חודשי במשך 30 חודשים. ובסוף מחליטים אם לקנות, להחזיר או לשדרג. הכי קל, הכי פשוט. הכי Lease4U בשבילך הכל. כוכבית 3006.